אהלן חברים, שוב פעם, זה מאיר פלג. אני רוצה שנתייחס קצת לשרזור אובייקטים מהאקטיב דירקטורי שלנו, באמצעות PowerShell בווינדוס סבר 2008 R2. רק לידיעתכם שבווינדוס סבר 2012 הריסייקלינג בא כגוי מובנה במערכת. לעומת זאת בווינדוס סבר 2008 R2 זה לא מגיע מובנה, ואנחנו צריכים לבצע התקנה באמצעות יותר אנחנו לא נבצע את כאן, אנחנו צריכים לאפשר את הפיצ'ר באמצעות הפאוורשל. יש סינטקס מסוים שבעצם אנחנו צריכים לכתוב בתוך הפאוורשל ולאפשר אותו. אוקיי, בואו רגע ניכנס לפאוורשל שלנו. אגב, אנחנו מבצעים את ה-recycle ב-Active Directory Module 4 Windows PowerShell. בשביל לקבל את המודול הזה אנחנו צריכים להקליד import module Active Directory. אוקיי. בואו ניכנס רגע ל-recycle bin שלנו. יש לי פה שני קבצים מוכנים עם הסינטקס, קרה שאני נתקיב יותר מדי, נדביק פה את הסינטקס. עכשיו שימו לב, בטארגט אנחנו רושמים את השם דומיין שלנו, אוקיי? השם דומיין שלנו זה net system. אנחנו מבצעים פה enter, הוא שואל אותי אם אני רוצה לאפשר את הפיצ'ר, אני אומר לו yes, הוא ייתן לי ירוק כי כבר אצלי זה מותקן, זה בסדר, ולהיבהל, לכם הוא לא אמור לתת ירוק, אלא אם כן נתקנתם בעבר. עכשיו, לפני שאני רוצה רגע שירזור, בואו ניכנס רגע לאקטיב דירקטורי שלנו. ניכנס ל-Users, אוקיי? יש לי פה ככה. יש לי פה קבוצה בשם Accounts, אני רוצה רגע למחוק אותה. ויש לי פה משתמשת בשם LeafRedero, גם אותה אני רוצה למחוק. מעולה. שים לב, הם לא קיימים. אין שני אובייקטים, נמחקו. בואו ניכנס רגע שוב פעם לאקטיב דירקטורי מודולס. מודול for Windows PowerShell. יש לי פה את הסינטקס מוכן, לא זה, סליחה, recovery, נבצע פה copy, paste, אני אלך לשדה של some account name מינוס EQ, שזה בעצם החלק הזה, ויבצע מחיקה לפה, ירשום פה רגע, ירשום את היוזר ל-F, מי שכרגע מחקתי, Enter, מעולה, בואו נבדוק שהיוזר חזר בהצלחה, נעשה F5, נרענן, מעולה, הנה, LeafRedero חזרה. עכשיו בואו גם ננסה לשרזר את הקבוצה, אוקיי, Accounts, נלך, בואו נעשה גם מחדש, של S, Paste, נלך אחורה, נרשום פה Accounts, מעולה, נמצא פה F5, רפרש, יוזרס, מעולה חברים, חזר, אתם רואים זה באמת עובד פצצה, אני חושב באמת שלכל מי שיש Windows Server 2008 R2 ולא להשתמש בפיצ'ר הזה, זה ממש פריירי, כן, ממש ככה, בכל אופן, בעיקרון אני איתכם סיימתי. רק חשוב לי לציין באמת שהסקריפטים האלה, סליחה, הסינטקס הזה וזה נלקחו מאתר של נתנאל בן שושן, הבלוג שלו. מגיע לו באמת המון לבן אדם הזה כי הוא תורם המון לתחום ה-IT הישראלי, לציבור, יותר נכון. אני גם מציע לכם להיכנס לבלוג שלו, בואו אני אראה לכם. זה הבלוג שלו, www.ben-shushan.net. יכולים למצוא פה המון המון חומר שקשור לתחום באמת יכול לעזור לכם. חוץ מזה חברים, אני איתכם סיימתי, באמת המון המון תודה למי שיש שאלות, רוצה לתקן אותי, רוצה להעיר לי, כל דבר אחר באמת אתם יכולים למצוא אותי באתר netsystem.org.il, מאיר פלג, המון המון תודה ושיהיה לכם שבוע טוב.